קודם כל, לפני שנתחיל בשיעור, אנחנו צריכים להודות לכל המסייעים, המשתתפים, המארגנים, שאם זה החברה של בעזרת השם, של הרב ירון ראובן מפלורידה, אם זה תורני טיים, אם זה גבי, בעלי הדירה, כולכם, כל מי שהשתתף, כל מי שיש לו זכות בזיכוי הרבים, הגמרא אומרת, כל המזכה את הרבים, אין חטא בעל ידו. זה לא אומר שעכשיו יש לו פריבילגיה, כל מה שהוא יעשה זה לא עבירה. אלא חטא, חטא זה, עביר, חטא זה עבירות בשוגג. אז אין חטא בעל ידו, הקדוש ברוך הוא יציל אותו וישמור אותו שהדברים האלו לא, שאדם לא ייקשל בהם. ויש הרבה זכויות לאדם שמזכה את הרבים. לפעמים בן אדם לא יודע איזה קל להיות מזכה הרבים. אתה מפרסם שיעור, אתה שם פלייר, אתה שם לינק אישור, אתה מפרסם הרצאה של רב, אתה כבר זוכה להיות מזכה הרבים, שזה דבר גדול מאוד. הנושא שבחרו זה משמעות החיים, בעזרת השם אחר כך יהיה שאלות ותשובות, בעזרת השם על נושאים שונים, מה שתרצו, בעזרת השם. אז ככה, כדי לדעת מה זה משמעות החיים, צריך לדעת מה זה החיים, איך חיים. יש לצערנו מיליארדים של אנשים בעולם שהם חיים, אבל הם בעצם לא יודעים אף פעם מה זה לחיות. אם תשאל בן אדם מה זה לחיות, אז תגיד לך, לחיות זה לחיות. נו, ומה זה לחיות? אז אוכלים, שותים, ישנים, קמים, עובדים, בזבזים כסף, חוסכים כסף, חוזרים, עוד פעם, מתחתנים, מביאים ילדים. בסדר, אחרי שגמרת את כל הדברים הללו, מה זה לחיות? אז כדי להבין מה זה החיים, אנחנו לא צריכים לשאול את אלו שאין להם ערך לחיים. יש הרבה אנשים שאין להם ערך לחיים, ואיך אנחנו יודעים שאין להם ערך לחיים? קודם כל, כי אנחנו רואים שהם מבזבזים את החיים שלהם. דבר נוסף, כשבן אדם לצערנו מגיע למצב שיש לו קשיים, הרבה אנשים מחליטים לוותר על החיים. כאילו זה לא הדבר הכי גדול והכי חשוב שיש בעולם. אז אם אתה אומר למישהו מה זה החיים, הוא אומר לך הדבר הכי יקר, אבל בשעה שפתאום יש לו איזה קושי מסוים, הוא מוותר עליו, אז סימן שאתה לא יודע מה זה החיים באמת. אתם יודעים, יש לצערנו ניסיונות והתאבדויות כל שנה, אלפים ביהודים, שלצערנו לא יודעים את המשמעות של החיים. מספרים, והיה פעם איזו אישה שרצתה לראות כמה בעלה אוהב אותה. זה אמרה לו, אני מוכנה, כל כך אני אוהבת אותך, אפילו אם תגיד לי לקפוץ ממגדלי עזריאלי, קומה 40, קומה 50 אני קופצת. כמה אתה אוהב אותי? מה אתה מוכן לעשות בשבילי? אמר לה, אני אגיד לך את האמת, אני מוכן לקחת אותך לשם. אני מוכן לקחת אותך, תקחי לשם, תקפיצי. למה? הוא לא אהב אותה. אבל יש הרבה אנשים שמגיעים לנקודה מסוימת בחיים, שהם אומרים, רגע, החיים האלה כבר לא מתאימים. החיים האלה הם לא בסדר בשבילי, הם לא ברמה ששווה להשקיע בהם. זהו, נמאס. אז עושים כל מיני התאבדויות, כל מיני ניסיונות, כל מיני דברים. והדבר הזה בעצם מלמד שאותם אי אפשר לשאול מה זה המשמעות לחיים. כי הם אפילו לא יודעים מה זה החיים עצמם, אם הם מוכנים לוותר עליהם. את מי אפשר לשאול? רק את דעת התורה. דעת התורה שהיא בעצם כל כך מייקרת את החיים. עד כדי כך שיש מצווה תעשה מן התורה וחי בהם. יש מצווה תעשה מן התורה וחי בהם ולא שימות בהם. לכן כשיש לבן אדם כל מצווה בתורה, חוץ משלוש מצוות, שזה עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים, אנחנו נסביר גם למה הם שונות מכל השאר, כל ה-613 מצוות שהם עומדים בקנה מידה ביחס לחיים, הם נדחים מהיחס לחיים. זאת אומרת, אנחנו רואים אפילו המצוות, התורה הגדולה, המיוחדת שניתנה בהר סיני, וכל הדברים הגדולים שמספרים על התורה, ותלמוד תורה כנגד כולם, כמו שהמשנה אומרת בפרק א' משנה א', עם כל זה, כשזה מגיע ביחס לחיים, סטופ, פה מרימים ידיים, עד החיים. אז אם אנחנו רואים את הערך של התורה, שהיא כל כך מתייחסת לחיים, אז אנחנו צריכים לשאול אותה. טוב, התורה שהיא כל כך מעריכה את החיים, אז מה זה החיים? מה המשמעות לחיים? איך אנחנו ממשיכים הלאה את החיים האלה בלי שנבזבז אותם, בלי שלא נשים לב מה קורה הלאה במשך החיים. אז לפני שאנחנו נסביר מה זה המשמעות לחיים, נעמוד למה דווקא שלושה עבירות חמורות שהן עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים, מה הן שונות מכל שאר המצוות. חילול שבת, לא חסרים מצוות, אם זה בעשרת הדיברות, אם זה 613 מצוות האחרות, כל השאר. אז הנקודה הראשונה, שזה עבודה זרה,
בעצם בא ללמד אותנו שכשבן אדם מגיע לרמה מסוימת של חיסרון באמונה, זה אומר שבן אדם נמצא במצב שאתה כבר לא מאמין בבורא העולם, אז החיים לא שווים. הראיה, שכשאומרים לך לעבור על הדבר הזה, אתה צריך למסור את החיים, שזה דבר יקר. אז האמונה היא בכוח כל כך גדול, ברמה כל כך גבוהה, שכשזה מתנגש עם החיים, זה מנצח את החיים. שבת פחות, אפילו ברית מילה פחות. כל מצווה אחרת פחות. אבל האמונה, דרגה עליונה. דבר נוסף, הגמרא לומדת ששפיכות דמים, הסיבה שהיא דוחה את המוות, אם אומרים לבן אדם, או שתהרוג אותו או שאני אהרוג אותך. אז כשאומרים ככה לבן אדם, אומרת הגמרא, יש סברה, מה ישנה דאי דמחסה מכתפה בעברית, למה אתה חושב שהאדם שלך יותר אדום מאדם שלו? למה אתה חושב שאתה שווה יותר? מה תגיד? אני פרופסור, אני המצאתי את האטום, אני יודע את כל השעס, אני מקצוען, אתה יודע כמה אני שווה? כל שעה שלי שווה $3,000. והוא מה הוא עובד? הוא עובד בזבל, הוא עובד ב-30 שקל לשעה. וגם זה מבקשים ממנו עודף אחר כך. מה זה זה? מה, אתה משווה אותי אליו? אתה יודע איזה חכם אני? אתה יודע איזה גאון אני? אתה יודע איזה צדיק אני? איזה קדוש אני? עוד יותר. אפילו תלכו לבן אדם הכי חכם, הכי צדיק, הכי קדוש בעולם. אומרים לו לך ותערוק את הבן אדם הכי שפל. הכי שפל שיש בעולם. הכי שפל. בן אדם שמתנהג כמו בהמה. אבל לא שהוא תר דמו. לא שהוא עשה עבירות שבית הדין הורגים עליהם וכדומה. לא זה. אם לא, אנחנו הורגים אותך. את אותו צדיק, גאון וחכם, שיודע את כל התורה כולה, שיודע את כל החוכמות, שיודע את כל הדברים. אם הוא הורג אותו, צריך להרוג את אותו אדם. למה? כמה שאתה חושב שאתה חכם, כמה שאתה חושב. הגמרא אומרת, מה ישנה דאי דמחסה מכתפה. אדם של השני, הוא לא פחות אדום מאדם שלך. וזה בעצם מחשבה, כשאנחנו מגיעים לנקודת מפגש, יש הרבה אנשים שמתייחסים לאדם השני ברמה מסוימת. אתה שווה X, אני שווה Y, ויש פער בינך לביני. אז אתה, אולי עוד 350 שנה תגיע למצב שלי היום, אבל בהתפתחות. אבל אני רחוק ממך. אבל לא, באה התורה ומלמדת אותנו לא, שום דבר. גילוי הראיות, אומרת הגמרא, הוא קש לשפיכות דמים, הגמרא משווה את זה בפסוקים, ככה שזה גם דבר שצריך למסור עליו את הנפש. אבל מנגד אנחנו רואים שכל שאר הדברים, כל הדברים שנמצאים וקיימים בתורה, הם דוחים את, כשזה מגיע במפגש עם החיים, החיים דוחים אותם. עד כדי כך זה קדושת החיים. כדי שנבין כמה יש לנו הערכה לחיים, יש סיפור על החפץ חיים. החפץ חיים חיבר ספר, על שם הכתוב, ואיש החפץ חיים אוהב ימים לראות טוב, ניצור לשונך מרע, הוא שפתיך מדבר מרמה. אז כשאתה קורא למישהו החפץ חיים, בטוח שהוא רצה חיים. חפץ חיים, הוא רצה חיים. הוא חיבר ספר ללמד אותנו איך אנחנו נשמור על החיים, שלא נבזבז את החיים. אז החפץ חיים, כשהגיעו אליו פעם אחת וסיפרו לו שאחד מגדולי ראשי הישיבות ברדין חולה, וממש מצב של סכנה שאין, זהו, כביכול נגמר לו הזמן. אז החליטו לעשות, חוץ מקבלה של מצוות ולימוד תורה, אמרו, מה נעשה? כל אחד תורם לו כמה חיים. אז אחד אמר, אני מוכן שנה, שני 5 שנים, 3 שנים, 2 שנים. כשהגיעו לחפץ חיים, הוא אמר, אני צריך לחשוב על זה. ואז הוא הלך וחשב, אמר להם, אני רק מחר אני אוכל לענות לכם תשובה. למחרת הוא אמר להם שהוא מוכן לתרום לו דקה אחת מהחיים. דקה. אמרו לה, הרב, תודה רבה. אבל מה זה דקה של חיים? מה אתם מזלזלים? דקה? אתם יודעים מה אפשר לעשות בדקה של חיים? החפץ חיים שמעו אותו פעם אחת בבית שלו, יושב ועושה תרגילי חשבון. חשבון. 30, 40, זה פלוס זה, פחות זה, ועוד זה, כפול זה, כך, כך, ועושה, וזה, ועוד חשבון, חשבון. אמרו לו, מה אתה עושה? קורס? קורס חשבון? אתה רוצה להיות מורה לאלגברה, מורה לחשבון? למה לך? מה זה החשבון הזה? אמר להם, לא, אני מחשבן כמה מילים אני יכול לומר בדקה. אז הוא אמר, בדקתי, כמה מילים אפשר לומר בדקה? אמר, במהירות סבירה, אפשר לומר 200 מילים בדקה. טוב, למה אתה מחשבן את זה? מה אכפת לך? הוא אומר, כי כל מילה של תורה זה מצווה.
אז אני מחשבן כמה מצוות אני יכול לעשות בדקה. טוב, אז החשבון פשוט, 200 מילים בדקה, למה המשכת הלאה? וזה כפול זה, וזה לחלק ועוד. זאת אומרת, או, כיוון שבתורה לא רק כל מילה, כל אות בתורה היא מצווה. אז אם אתה אומר מילה, אתה אומר אמר רבייה, אמר רבה, אמר רב ספרה, אז יש לך כמה מילים, אמר זה א' מ' ר', אז זה שלוש מצוות. אז אמרתי ממוצע, אם יש ארבע אותיות במילה, אז כפול ארבע, זה 800. אז זה 800 בדקה. נו בסדר, אז למה הכפול ולמה לחלק ולמה כל החשבון הבא? אז הוא אמר להם, או, כי זה לא מסתיים כאן החשבון. כי אם בן אדם לומד את התורה הזאת עם חברותה או בשיעור תורה, אז הוא מקבל שכר כפול 2, כפול 4, כפול 5, כי כולם ביחד. אז גם את זה חשבנתי, איך שווה יותר לעשות. נו ומה הלאה? אומר, כיוון שאם בן אדם לומד את זה בתוך שמחה, אז יש לו עוד מצווה. תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה, אז זה מכפיל את עצמו. בסדר, עדיין לא צריך מחשבון בשביל זה. אבל למה הלאה? אז הוא אמר, כי חשבנתי, אם בן אדם לומד מתוך קושי, מתוך צער, חז"ל אמרו, טוב, אחת בצער, ממאה שלא בצער. אז הכפלתי את זה כפול 100. בסדר, ומה הלאה? הוא אומר, והכפלתי את זה בשעה. אם אני לומד שעה אחת בצער, עם חברותה, כמה יש לי? ובשם הבן ישחי מביא, הבן ישחי כותב, שבשעה שאדם לומד בשבת, זה כפול 1,000, ויש לי דייר 70,000. מה אכפת לנו? 70,000, מסכימים או לא? אם יותר, יותר. כן. אז אם בן אדם מסתכל ככה על החיים, אז בן אדם יודע שיש לו משמעות לחיים. בן אדם מבין שהחיים שלו הם בעצם נמצאים בנקודה כזאת שהוא יכול לייצר כל הזמן ביזנס. כל הזמן הוא יכול לייצר עוד ועוד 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 דברים טובים. יש לבן אדם, משל, יש לו מכונה עם שתי כפתורים. כפתור אחד ירוק, כפתור אחד לבן. כפתור אחד ירוק מדפיס דולרים. כפתור לבן מדפיס ניירות. כמה שאתה יכול ללחוץ, יצא לך דולרים. כמה שאתה יכול ללחוץ, יצא לך ניירות. אם בן אדם לוחץ כל הזמן רק על הדולרים, הוא חכם, תעשה כסף. אבל אם בן אדם לוחץ על הכפתור הלבן, סימן שאתה אומר, בסדר, אתה ניירות. אז בעצם יש לנו דקות, יש לנו חיים. יש לנו כל כך הרבה זמן במשך היום. בא הקדוש ברוך הוא ואומר, אני אומר לכם, אם אתם רוצים לנצל את החיים, שיהיה לכם משמעות בחיים, תשמעו למה שהתורה אומרת. כי התורה היא בעצם זאת שמלמדת אותנו כמה החיים חשובים. כמה אנחנו, אם אנחנו מגיעים לנקודה כזאת, שזה או החיים או התורה, התורה אומרת, אני מוותרת. אני מוותרת. יש הרבה אנשים שמוכנים לבזבז את החיים שלהם, בשביל כסף, בשביל ביזנס, בשביל שטויות. ואת אומר, בן אדם, למה? לא חבל. את כל החיים שלך. יש אנשים עובדים 15 שעות ביממה, 17 שעות ביממה. על מה אתה מבזבז את כל החיים שלך? בשביל הכסף. בסדר, יש לך כבר כסף. אחרי שנהיה לך כסף. הלאה, מה הלאה? עוד כסף. ועוד כסף, ועוד כסף. אז בעצם אתה אומר, החיים הם לא מקום ראשון. מה הנאמבר 1? הכסף. באה התורה ואומרת לך, לא, החיים הם מקום ראשון. קדושת החיים היא מעל הכל. אחרי זה, התורה. וואו, איך יכול להיות? איך יכול להיות? מה, התורה? התורה אומרת לנו שהיא פחות, שהיא מספר 2 אחרי החיים, כן. תבין כמה חשובים החיים שלך. תבין כמה התורה, כשהיא דואגת לחיים שלך, היא קודם כל דואגת לעצמך. אנשים שלא הולכים על פי התורה, מה הם אומרים? יש הרבה דברים שחשובים לפני החיים. יש הרבה דברים שהם בסדר. יש את התאוות, יש את הרצונות, יש את השטויות שכל בן אדם יש לו בראש, הוא אומר, או, זה עד כאן. סיפר לי יהודי אחד, אבא שלו היה מבוגר מאוד, בגיל 98. והיה בריא, הגיע לרופא, הרופא אמר לו, זהו, בגיל הזה אתה חייב להפסיק עם שתי דברים. סיגריות וקפה. עד עכשיו סחבת, זהו. אותו בן אדם אמר, בלי סיגריות, בלי קפה, לא שווה, אני רוצה למות. לא שווה לי, מה? איך אני אשרוד? בלי סיגריות ובלי קפה, קפה על הבוקר, סיגריה, לא רוצה, רוצה למות. אז רגע, אתה אומר שהחיים שלך הם סיגריה וקפה. כל החיים שלך, 98 שנים,
זה סיגריה וקפה, קפה וסיגריה, סיגריה וקפה, קפה וסיגריה, סיגריה וקפה, קפה וסיגריה, סיגריה וקפה, קפה וסיגריה. שנגמר, פותחים עוד חבילה. סיגריה וקפה, קפה וסיגריה. 98 שנים. זאת אומרת, בן אדם באים מביאים לו 98 שנה, והוא מבזבז אותם על מה? סיגריה וקפה, וקפה וסיגריה, סיגריה וקפה, וקפה וסיגריה, סיגריה וקפה, וקפה וסיגריה. וסיגריה וקפה, וקפה וסיגריה, וסיגריה וקפה, וקפה וסיגריה, ושום דבר לא נגמר. וכשזה מגיע לנקודה מסוימת, לא שווה לי לחיות יותר. איך יכול להיות? כן, אבל זה הצמצום של אדם שלא הולך בדרך של תורה. מנגד, מרן הרב עובדיה יוסף, לפני שהוא נפטר, סיפר הבן שלו, הרב הראשי, הראשון לציון, הרב יצחק, הוא סיפר דבר מופלא. הוא אומר, לפני שהוא נפטר ממש כמה ימים, הוא התעורר, והוא היה הרבה זמן בלי הכרה, ואז הוא אמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אם אני לא יכול ללמוד תורה, למה שאני אחיה? ואז הוא איבד את ההכרה ונפטר. הבדל, תורה, קפה, סיגריות, הרב לא היה בן 98, אבל הוא היה מעל גיל 90. הדבר הזה בעצם מלמד אותנו, כשבן אדם נמצא במצב מסוים בחיים, כשבן אדם מגיע לנקודה כזאת, שבאים ואומרים לו, בלי הנקודה הזאת תסתדר, תחיה. אתה מוכן? אתה מוכן לחיות? אם אתה מוכן לחיות, סימן שאתה מבין מה זה קדושת החיים. סימן שאתה מבין שהחיים שלך הם שווים קצת יותר מקפה וסיגריה. לא צריך הרבה, אפילו קצת. סימן שהחיים שלך הם קצת יותר מפיצה, קצת יותר מכל דבר אחר שבן אדם מוכן לפעמים למכור את עצמו. יש אדם שאומרים לו שהוא חולה סוכר. מהיום אתה שותה קוסטי בלי סוכר. איזה טעם זה? זה כבר עדיף לא לשתות בכלל. מהיום תשתה קולה, זירו, אבל זה גם רק פעם ביום. קוס, תזריק לעצמך כל מיני דברים. בן אדם אומר, עזוב, אני משוגע לי. מה אני רגיל ב-7 up? ואני רגיל ב... הכל, אני רגיל בכל כך הרבה דברים, וזה וזה, ומים בורקסים, ופחמימות, וכל מיני דברים, וכל הדברים האלה. מה, אתה משוגע? מה, אני אחיה בלי הדברים הללו? לא רוצה, מצפצף. ממשיך. והוא ממשיך לתחון ולאכול ולבלוע ולעשות. מה קורה אחרי חצי שנה? קורס באמצע הרחוב. מה קרה? הרעלה. השתגעת, מה אתה מגיע לרופא? הרופא אומר לו, תקשיב, אם אתה ממשיך בקצב הזה, צ'יק צ'ק אתה גומר את הקריירה שלך. ולא כולם מוכנים להתמודד עם זה. יש סיפור מופלא על נפוליאון. נפוליאון, לפני שהוא התחיל לכבוש את העולם, הוא התחיל לכבוש עוד שלב, עוד שלב, הוא כבר הגיע לארץ ישראל, החיילים שלו, היו בטבריה. באותו זמן רבי נחמן מברסלב היה בטבריה. הגיע לתקופה לארץ ישראל, ורבי נחמן מברסלב התארח אצל איזה זקן שהיה ערירי, היה עוזר לו, והזקן הזה בעצם היה מגיע כל הזמן לרבי נחמן, והיה נותן לו אוכל, דואג לו שיוכל, כי הוא היה יושב ולומד הרבה זמן. אז הוא היה דואג לזקן, הזקן היה דואג לו. יום אחד החיילים של נפוליאון החליטו לעשות קצת אקשן. נכנסים לבית, באמצע הלילה, אוכלים, שותים, גונבים, והולכים. שם הם. שאמור מביא לי את החטא. בית ועוד בית, ומי יעיז להגיד להם משהו? חיילים של נפוליאון. תגיד מילה לו במקום, נחבר אותך עם סבא וסבתא שלך בעולם העליון. אין לנו בעיה. מי אומר לו מה תעשה ומי אומר לו מה תפעל? הם לא מחשבנים. אחד מהימים הגיע התור של הבית של הזקן הזה. והגיעו, פרצו את הבית, אכלו, שתו, תוך כדי הגיע רבי נחמן. נכנס לבית, מסתכל, רואה הכל, מקים את הזקן, מרביצים לו. למה? כי הוא לא מביא להם עוד אוכל. כעס עליהם, הקפיד עליהם, מסתכל עליהם, קיבלו שיתוק. שיתוק. משותקים, נהיו כמו, קפאו כמונד נוזלים. לא יכולים לזוז. טוב? בינתיים, מגיע הזמן של המפקדה לעשות מסדר. חסרים 3 חיילים. מחפשים איפה הם, איפה הם. כן, הם הלכו לעשות אקשן קצת. ימינה, שמאלה, מחפשים אותם. או, הנה הם. הלו, מדברים איתם. לא מגיבים. נותנים לו סתירה, ימין, שמאל. לא מגיבים. מה קרה? קפואים. לא זזים. איך אתם לא... מה קרה לכם?
אז הזקן הסביר שהם באו והשתוללו קצת, ויש איזה מישהו שאני מארח אותו, לא יודע, הוא הסתכל עליהם, והם ככה עד עכשיו. מי זה הבן אדם הזה? או, הוא הלך להתבודדות בחוץ, הוא הלך להתפלל. לכו תחפשו אותו. תיארו לו, תיארו למפקדים ולחיילים איך הוא נראה. מצאו אותו. כשהוא הגיע לשם, מה עשית לחיילים? אם הם לא התנהגו טוב עם הגוף שלהם, עם הידיים שלהם הם לא השתמשו כמו שצריך, ועם הרגליים הם גם לא השתמשו, הם עיקו זקן הלא עוול בכפיו, אז יש להם עונש. שאם אתה לא יודע להשתמש במשהו, לוקחים לך אותו. פשוט. טוב. אבל אנחנו המפקדים, אנחנו מבקשים שתשחרר אותם. בסדר, אני אשחרר אותם. אבל שיתחייבו לא לעשות יותר שטויות, לא להכות יהודים. מתחייבים? רק הראש יכול לזוז. מכירים את הכלבים האלה? רק זה יכול לזוז. כן, מוכנים, מקבלים. קיבלו על עצמם, על המקום חזרו. חזרו. הסיפור הזה הגיע ממפקד למפקד, ממפקד לגנרל, מגנרל לגנרל, עד נפוליון בעצמו. אמר, איך יכול להיות בן אדם עם עיניים משתק אנשים? כזה דבר אני צריך למלחמה. חבל על הזמן, אני רק מסתכל עליהם, הופך את כולם לבובות. אני חייב לפגוש אותו. נפוליון תיאם פגישה עם רבי נחמן מברסלב, וכשהם נפגשו ביחד, הוא ראה את הגאונות שלו, ואת החוכמה שלו, ואת הקדושה שלו, ואת התורה שלו. אמר לו, תגיד לי, אתה, מה אתה אומר? מה הסוף שלי? אמר לו, הסוף שלך, אם אתה עכשיו נמצא במצב שאתה כמעט שולט על כל המקומות, אבל יש לך עכשיו מלחמה עם רוסיה. אם תשמע לי, אל תלחם עם רוסיה. למה? כי אתה תכבוש את רוסיה, אבל אתה תהיה זמן קצר שליט על כל העולם. אחרי כמה זמן, הרוסים יכבשו חזרה, ואתה תהרג, אתה תמות. אמר לו נפוליון, מה הברירות שיש לי? אמר לו, הברירה שיש לך זה עכשיו, לא להילחם עם הרוסים, ולחיות שליט צרפת, מכובד, אנגליה, מכובד בבריטניה, מכובד בכמעט כל העולם, חוץ מרוסיה. או להילחם עם הרוסים, ותהיה זמן קצר שליט על כל העולם, ותמות. אמר לו נפוליון, אני בוחר להיות שליט על כל העולם לזמן קצר. וככה היה, הוא נלחם עם רוסיה, בהתחלה הצליח, אחר כך הרוסים כבשו חזרה והוא מת. זאת אומרת, נפוליון היה לו קדושת החיים, אבל היה לו קדושת הכבוד. הכבוד שלו יותר גדול מהחיים. שווה לי להקריב את החיים שלי בשביל מה? בשביל עוד איזה כבוד שיגידו כן, אני לא רק שליט צרפת, אני שליט על כל העולם, נלחמתי עם הרוסים, אבל מה זה עוזר לך? אחר כך אתה גומר את הקריירה שלך, אתה גומר מהר. לא אכפת לי. העיקר שאני את מה שרציתי קיבלתי. כמה אנשים אנחנו מכירים שלצערנו, חיים בנקודה מסוימת של חיים, שאתה אומר לו, החיים האלה יובילו אותך לדרך לא טובה. החיים האלה לא רק מבחינה רוחנית, גם מבחינה גשמית. הוא אומר, עזוב, תן לי ליהנות, תן לי לקחת את זה, ולקחת את זה, ולעשות את זה, ולעשות את השטות הזאת, וזה, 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 ו... אתה אומר לו, רגע, מה זה שווה לך יותר מהחיים? כמה אנשים מוכנים לוותר על דברים קטנים יחסית בשביל החיים? יש הרבה אנשים שכשהרופא אומר לו, תפסיק לישן, אל תהיה יותר, הריאות שלך שחורות, הריאות שלך על הפנים, הרופא הזה מחמיר, אני אחפש רופא מקל. הולך לאיזה רופא, רופא, מה אתה אומר? אני יכול עוד להמשיך לעשן? מה, יש לך עוד איזה 5 שנים ככה? או, תודה רבה. תודה רבה. מה תודה רבה? אבל כמה אנשים הם שמים ברמה מסוימת את התאוות שלהם, את הרצונות שלהם, את החשקים שלהם, כל מה שיש להם, ברמה אחרת מהחיים. באה התורה ומלמדת אותנו את קדושת החיים. וזה התורה, המיוחדות של התורה, שכמה שאנחנו לומדים על גדלות התורה ועל הקדושה של התורה ועל העוצמה של התורה, כל זה מתגמד ביחס לחיים. עכשיו, לא רק ביחס לחיים של לחיות 50, 60, 70, 80 שנה, גם ביחס לחיים ארעיים. זה נקרא בלשון חז"ל חיי שעה. אשאל אתכם שאלה. יש יהודי שהוא חולה מאוד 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 מאוד. אבל מה? עכשיו זה שבת קודש. צריך לחלל עליו את כל השבת בשביל שיחיה אולי עוד איזה יומיים. שווה או לא שווה? אפילו לא יספיק להישאר את שבת הבאה. מה, לחלל עליו את השבת? לא יהודי אחד, עשרות יהודים.
חללים. למה? קדושת החיים. מנגד, אותו יהודי שנמצא במצב קשה, כשהוא מגיע לפעמים לאיסורים גדולים מאוד, יש הרבה חולים, יש אנשים שרוצים לבוא ולעשות חוק, קוראים לזה המתת חסד. זה כמו שתקרא לזה אור חושך. המתה, להרוג בן אדם, להפסיק לו את המכשירים, שיעמוד בכיף, שיעמוד בסבבה, למה שיסבול? אותם אנשים שעושים ככה, הם בעצם לא יודעים את קדושת החיים. אבל איזה קדושת החיים בחייך הבא? הבן אדם יושב פה כמו גולם, רק סובל, רק צורח, רק מבקש שינתקו אותו מהמכשירים. מה זה קדושת החיים? על זה יש סיפור. סיפר הרב זילברשטיין, הגיע אליו איזה רופא אחד, לבקש ממנו תיקון ודרך תשובה. מה קרה? הוא אומר, היה חולה אחד במחלקה שהיה חולה מאוד מאוד. עכשיו, שום דבר בגוף כמעט לא עבד, חוץ ממיתרי הקול שלו. ככה שהוא צעק, כולם שמעו. כל הגוף כמעט ולא מתפקד, כאבים נוראים, אבל כשהוא צועק, וואו, ומה הוא צועק כל הזמן? תנתקו אותי מהמכשירים, תנתקו אותי מהמכשירים, הוא צועק, הוא משתולל, וואו, וואו. הרופא הזה נמאס לו כבר, אמר, מה? נסכן לבן, אדם סובל, בואו ניתן לו איזה זריקה קטנה ללב. הכל בסדר יהיה, ימות בכיף, ייהנה. אבל מה? מה יגידו האחרים? מה יגידו זה? טוב, נעשה את זה באיזה צורה, נסדר את זה. בשבילו, הוא כל כך מבקש את זה. ככה היה. נתנו רעה לנתק אותו מהמכשירים, סידר שם את הכל באופן הטוב ביותר. מת. אחרי כמה ימים אותו חולה מגיע לרופא הזה בחלום, כועס. אמר לו, למה ניתקת אותי מהמכשירים? אמר לו, מה זה למה? אתה ביקשת, אתה צעקת, אתה דרשת, אתה חפרת לנו בלי סוף, כל הזמן, רוצה, רוצה, רוצה. אמר לו, תדע לך, אם הייתי ממשיך עוד שבוע לסבול את האיסורים האלה, כשהייתי מגיע לשם, לא היה לי גיהנום. ניתקת אותי שבוע לפני, עכשיו אני צריך לשלם פה, וואי, וואי, כמה יש לי לשלם. כי שבוע בעולם הזה מוריד שנים שם. למה ניתקת אותי מהמכשירים? אמר לו, מה זה למה אתה? אמר לו, אבל אתה, בתור רופא, מה אתה עושה? קיצור, כעס עליו. אז הוא נבהל, הלך לרב זילברשטיין, אמר לו, מה אני עושה עכשיו? אמר לו, מה אתה עושה? אתה צריך עכשיו לעזור לאותו יהודי לצאת מגיהנום. אמר לו, איך? אמר לו, על ידי זכויות. איזה זכויות? תחזור, אתה בתשובה. חזר בתשובה. אותו רופא חזר בתשובה, אמר הרב זילברשטיין, עכשיו אותו יהודי כבר לא בגיהנום. למה הוא נהיה מחזיר בתשובה? הוא נהיה מזכה רבים, אותו חולה. לא שמע התורה במצוות, אבל בזכותו חזר הרופא בתשובה. זה מלמד אותנו על קדושת החיים. כשבן אדם נמצא ברמה מסוימת של חיים, בדרך חיים מסוימת, ואנחנו מגיעים למוצא, או החיים או הדבר הזה. כמה אתה מוכן לוותר על הדבר הזה? בשביל החיים. והדבר... אמר הרב עובדיה, אמר שאם הוא לא לומד תורה, אז לא שווה. יפה, חזק וברוך. הרב עובדיה, הגמרא אומרת, יש מדרש ויש גמרא. המדרש אומר שכל הצדיקים, לפני שהם נפטרים מהעולם, הקדוש ברוך הוא מביא אותם למצב שהם יוותרו על החיים. כביכול, כביכול, אין לשטן רשות לקחת הנשמה שלהם עד שהם לא מבקשים את זה. זה דבר מופלא. הצדיקים, כשמגיעים לרמה כזאת של אהבת תורה, אז הפסוק, והגית ביומם ולילה, והפסוק, כי הם חיינו ואורך ימינו, ובהם נהגי יומם ולילה. נכון, אנחנו אומרים את זה בתפילת ערבית. כי הם חיינו ואורך ימינו. לא כולם מתכוונים. אחד אומר, כי הם חיינו ואורך ימינו. אחד אומר לי, כי הם חיינו, אבל לא בשבילנו. אומר לי, לא מסתדר עם זה. אז איך אתה אומר כי הם חיינו? אז מה, אתה משקר? אבל כי הם חיינו ואורך ימינו, ובהם נהגי יומם ולילה. הם מרגישים ברמה מסוימת, הצדיקים, התלמידי חכמים, שאם לא יכולים לבוא ולעשות תורה, וללמוד, ולזכות הרבים, וכל מה שהם היו רגילים, אז אין להם עוד סיבה אחת להישאר בעולם. וזה הבנה שכדי להגיע להבנה מה זה אהבת תורה, צריך להבין מה שאומר האור החיים הקדוש, ואומר, אם היו אנשים יודעים את מתיקות התורה, היו משתגעים ומתלהטים אחריה.
האדם יכול להיות משוגע מהאהבה של התורה. ומי שהכיר את הרב עובדיה, לא היה לו בחיים שום דבר חוץ מתורה. כמה שהכירו את הכל מסביב וכו' וכו', התורה היא הייתה דרך החיים שלו. לא משנה מתח, בחירות, הוא נבחר, הוא לא נבחר, מנדטים, יושבים ועוסקים בתורה. אז ככה, כשהוא מגיע למצב, הוא אומר, אני מוגבל, אני כל היום שוכב במיטה, ולא זז, לא עושה כלום, אז בחיים כאלה לא כדאי. אני אוהב את התורה כל כך. מה נעשה? נעבור לעולם הבא, שם יש גם תורה. שם יש תורה. שם לא יהיה הגבלה של הגוף, הכאבים של הגוף, האיסורים של הגוף, שיפריעו לי להתקדם הלאה והלאה. וזה הדבר שהתורה מצווה אותנו, כי בדרך התורה, אם בחוקותיי תלכו, אומר הכתוב, מה זה תלכו? כל הזמן תתקדמו, תעשו. כשהצדיק מרגיש שהוא ברמה מסוימת, שהוא תקוע כביכול, לא יכול להתקדם, בגלל מגבלות של הגוף, אז הוא אומר, מה הבעיה? נעבור, נעבור עולם. זה כמו לעבור דירה. אדם שיודע מה זה ההבדל בין העולם הזה לעולם הבא, זה סך הכל מעבר של דירה. זה מעבור מפה לשם. אבל המיוחדות של הצדיקים שהם יודעים את הכוח של התורה. וכשיש להם את התורה, יש להם את הכל. אין להם את התורה, אין להם כלום. אז זה הרעיון הראשוני שאנחנו לומדים על קדושת החיים, על תכלית החיים. עכשיו, אנחנו צריכים ללמוד איך אנחנו ממלאים את החיים, באיזו צורה. למה? כיוון שהיצר הרע הוא מיוחד, הוא ספיישל לכל אחד. הגמרא אומרת, שבע שמות יש ליצר הרע. למה יש לו שבע שמות? יש לו תעודת זהות כחולה, יש לו תעודת זהות של ארצות הברית, יש לו תעודת זהות צרפתית, יש לו תעודת זהות שוודית, כל פעם הוא מחליף, פעם הוא מגיע בלונד עם עיניים כחולות, פעם הוא מגיע שיער שחור, פעם הוא מגיע ככה, כל פעם הוא מחליף זהויות. למה? כי כשאתה תבוא אליו, רגע, אני מכיר אותך, זה אתה? לא, לא, זה לא אני, זה מישהו אחר, זה משהו אחר, זה סיפור אחר. זה לא בדיוק אותו דבר, אתה מתבלבל, זה מחליף שמות, מחליף דברים, מחליף דמיונות. ובאמת, הבעל שם טוב שואל שאלה מצוינת. השטן, מה השם שלו? הגמרא אומרת בבבא בתרא בדף ט"ז, יש לו שלושה תפקידים. הוא היצר הרע, הוא השטן, הוא מלאך המוות. בהתחלה הוא יצר הרע, מסית האדם לעשות עבירות. יצר רע, ללמד את האדם לעשות רע. אחר כך שטן, מה זה שטן? מקטרג, להסתין, לקטרג. מה השלב הבא? נוטל רשות ונוטל נשמה. אומר לקדוש ברוך הוא, נסתכל, נסתכל עכשיו מה הוא עושה. הוא עושה עכשיו, אני רוצה תעניש אותו. מה תעניש אותו? אני רוצה לקחת לו את הנשמה. זה מלאך המוות. אז הוא מתחיל בכובע של יצר הרע, ממשיך בכובע של שטן, ועובר לכובע של מלאך המוות. עכשיו, אם אנשים היו יודעים שמלאך המוות זה יצר הרע, אותו אחד, זה אותו כובע. כל הדמויות האלה, יש כאלה אומרים לך, תצייר את השטן. תצייר לך אדם, גולגולת, עם כלשון. אם אתה יודע שזה אותו בן אדם שאומר לך, תעשה את העבירה הזאת. זה אותו אחד. רק הוא מגיע לפני כן, חתיך, יפה, מסודר. אחר כך הוא מחליף. לוקח את הכלשון, לוקח את החרב, לוקח את הגולגולת. אם האנשים היו יודעים שזה אותו אחד, שזה ממש זה שאומר לך עכשיו, כן, תעשה את העבירה הזאת, תעשה, תלך, תסתכל, תחזור, אל תלך לשיעור תורה, תעשה שטויות במקום, זה אותו אחד שזה שרוצה את רעתך, זה שרוצה להרוג אותך. אז היית יודע איפה לשים אותו. אבל אנשים מבולבלים, לא כולם זוכרים את זה, לא כולם יודעים, אבל הבעל שם טוב שואל, רגע, יש מלאך גבריאל, יש מלאך רפאל, יש מלאך אוריאל, יש מלאך נוריאל, כל אחד התפקיד שלו. מה התפקיד של היצר הרע? להסית את האדם. להסית אותו. אז למה כתוב הגמרא במסכת סוכה? מביאה שמה לעתיד לבוא הקדוש ברוך הוא שוחט את היצר הרע. למה? הגמרא אומרת שם הצדיקים הוא נדמה להם כמו הר גבוה, רשעים נדמה להם כחוט השערה. זה דמיונות, כל מיני מחשבות. אבל למה להרוג אותו? מה? הוא היה מקצוען, עושה את העבודה שלו בנאמנות. צריך להרוג אותו? צריך לתת לו פרס. כל הכבוד, שיחקת אותה, עבדת על כולם. איך הצלחת? יש מלאך שיותר מצליח ממנו? תסתכלו על העולם. כמה אחוזים? הוא מצליח, הוא מסודר, הוא כל מקום יש את היצר הרע. אז למה להרוג אותו? למה לשחוט אותו? יש תשובה? מה אתם חושבים? למה להרוג אותו? הוא בסך הכל עושה שליחות של בורא עולם. בורא עולם ברא אותו בשביל זה. כך שאל הבעל שם טוב. אם אתם לא יודעים, בטח הוא יאהב אתכם. מתאים לו. למה, למה, למה? הוא עושה את המלאכה. סיימתי, תן שכר. למה הוא לא כן מחיות?
מלאך, הוא עושה שליחות וזהו, השליחות נגמרה זהו. אבל לא כתוב שהקדוש ברוך הוא שוחט את שאר המלאכים. רק אותו. הוא מחליט לעשות את זה יותר שלנו. חזק הוא. הוא התכלס שלו, הוא נגמר. כן, אז למה לשחוט אותו? שיעלם, שיגמר. שאתה אומר שוחטו, אין לו סיבה לחיות. כשאתה אומר שוחטו, אתה מתכוון קצת יותר מאין לו סיבה. זה לא נעלם. זה לינץ'. שהקדוש ברוך הוא שוחטו, זה אומר כביכול מענישים אותו. אתה אומר, הקדוש ברוך הוא שוחט אותו. אתה לא אומר שער המלאכים, גם ככה. אז הבעל שם טוב אמר, יסוד גדול. אומר יצר הרע, התפקיד שלו להסיט אותנו. אבל המיוחדות של השטן היא לצבוע לנו את העבירה. לעשות לנו את זה, וואו, יפה. עם טעם, מיוחד, כל כך, כל כך נפלא, עד שבן אדם אחרי שהוא עושה את זה, זה לא כזה כמו שזה היה נראה לפני כן. אז על זה אמר הבעל שם טוב, הגמרא אומרת, במסכת שבת, אדם שהוא שוחט בשבת, שוחט בשבת, על מה הוא חייב? אז כתוב במשנה, משום נטילת נשמה, שאתה מוציא נשמה. אבל יש שתי דעות, יש נטילת נשמה ויש משום צובע. כשאדם שוחט את הכבש, אז בצוואר שלו, נצבע הצמר. אז אמר על זה הבעל שם טוב, שוחט. מי השוחט הגדול? השטן. שוחט את כולם, הורג את כולם. משום מה חייב? למה הוא חייב? למה אנחנו מענישים אותו? מה התשובה? משום צובע. הוא צובע לנו את העבירה, הוא עושה את הכל יפה, הכל נפלא, הכל מיוחד, שום דבר. התורה, וואו, קשה, סיוט, גמרא, כמה אותיות, אין תמונות, אין קומיקס. מה זה? כל כך הרבה ספרים, כל כך הרבה תורה, כל כך... אבל... השוחט, השוחט, משום מה חייב, שוחט, זה היצר הרע, שהוא שוחט את כולם. למה הוא חייב? משום צובע. שהוא צובע את העבירות, ומנגד צובע את המצוות בצבעים שחורים. הוא הופך את הטוב לרע ואת הרע לטוב. הוי לא אומרים, לרע טוב ולטוב רע. וזה בעצם התפקיד שלנו, לבוא ולגלות סך הכל את האמת. לא לבוא להסתכל על התכלס, החיים שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, איך אנחנו משתמשים בהם באופן הטוב ביותר, באופן המועיל ביותר, למלות אותם בתוכן ששווה לנו. אבל מה? התורה היא דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותי השלום. יבוא בן אדם יגיד, אם ככה, מה, איך אני יכול? איך אני יכול לחיות? איך אני יכול לאכול? איך אני יכול ליהנות? כל הזמן אני אהיה, מה, עוד פעם ועוד פעם ועוד ועוד ועוד, כל הזמן אני בלחץ. איך אני אספיק? איך אני אעשה? איך אני... התשובה לזה, התורה מלמדת את החיים היפים והנעימים והנחמדים ביותר. איך אנחנו יודעים? כי אם התורה עצמה מעידה שדרכיה דרכי נועם וכל נתיבותי השלום, ובירושלמי בסוף מסכת קידושין כותב שעתיד אדם ליתן את הדין על כל מה שראתה עינו ולא אכל. ככה ירושלמי בסוף כתב במסכת קידושין. אם אתה הולך בדרכה של תורה ויש לך מאכל שהוא טוב, תהנה, הקדוש ברוך הוא נתן את העולם הזה בשביל שיהנו ממנו בדרך הטובה. לכן הגמרא אומרת בחולין, כל מה שהקדוש ברוך הוא אסר, כל מה שהתורה אסרה, יש לנו היתר כדוגמתו. לכל עשר. אסר דם, יתיר כבד, כל מה שאסר, זה כנגד זה. בשר וחלב אסר, יתיר כחל, שזה איפה שנמצא החלב אצל הבהמה, התינים של הבהמה, שזה טעם של בשר וחלב, ויש דינים איך אפשר לאכול אותו, ואיך אפשר לצלוט אותו וכדומה. אבל הדבר הזה בעצם מלמד שהדרך של התורה היא הדרך הטובה ביותר. יש אנשים חילונים שרחוקים מתורה ומצוות, הם אומרים, הדת זה סיוט. זה אסור, וזה אסור, וזה אסור, וזה אסור. ואיך אפשר ליהנות? כל כך הרבה הנאות יש בחיים. מה שהם לא יודעים, שאתה יכול גם ליהנות וגם לקבל על זה שכר. גם ליהנות, גם בעולם הזה וגם בעולם הבא. איך יכול להיות? אז שזה סיפור. היה שתי שכנים בתל אביב. אחד, אברך, יושב, לומד תורה. ממולו היה נהג מונית, לא היה שומר תורה במצוות. שתיהם היו יוצאים כל בוקר, בארבע לפנות בוקר. הוא יוצא למונית, והוא יוצא לתפילה. תפילה בנץ, לימוד, וככה היה. אחרי 120, שתיהם היו בערך באותו גיל, שתי הנשמות שלהם עלו לשמיים. אבל האברך היה יותר זריז, השיג אותו בתור. כשהגיע שם לבית דין של מעלה, נכנס האברך לפני כן. והאברך... אומרים לו כל בוקר, מתי קמת? בארבע לפנות בוקר. נו, כשקמת, מה עשית? מודה אני. טוב, חזק וברוך, מודה אני, כפול כמה ימים? 365 ימים בשנה, כפול 70 שנה, וואו, יש לך ככה מצוות, שימו על המשקל. טוב? אחר כך מה עשית? נטילת ידיים?
365 יום בשנה, כפול 70 שנה, או תשימו על המצוות. אחר כך מה עשית? מסתכלים, או, כוס קפה הכנת. למה הכנת כוס קפה? או, שתוכל להיות ערנים בתפילה. 365 יום, 365 כוסות קפה, כפול 70 שנה, שימו על המשקל. לפני כן, השכן שלו, הנהג מונית מלחץ. מודה אני, הוא לא כל כך יקיר. נטילת ידיים גם לא, אבל כוסות קפה, חבל על הזמן. קפה טורקי, קפה מגורען, קפה עם קופאין, בלי קופאין, כל סוגי הקפה. היה לו פירמידה בבית. אמר לו, עכשיו הם מתחילים לדבר על העניין. עכשיו זה הכל בסדר. אחר כך הלכת, התפללת, מה עשית? הלכת, שכר פסיעות, כמה מטר יש, מכאן עד הבית שלך. טוב, שכר פסיעות, גם לא הסתדר לו. תפילין, ציצית, כל זה עוד מצוות, עוד מצוות, עוד מצוות. התפללת שחרית, אני תאמן, אמן יהיה שמר הבא, ברוך הוא ברוך שמו, עוד מצוות, עוד מצוות. קטע הזה קצת הלחיץ אותו, את הנהג מונית, מצוות. אבל מה? סוף סוף הגיע לחלק הטוב. חזרת, מה עשית? ארוחת בוקר. מה אכלת ארוחת בוקר? קצת לחם, חביתה, ירקות. הנהג מונית, מה חביבי זה, עולה לדע מה זה להנות. פחות משש סנדוויץ'ים כל בוקר, זה לא נקרא להתחיל את היום. סנדוויץ' טונה וסנדוויץ' חביתה ועם חצילים ועם סלטים כאלה וחייב זה ומה עם כינוח ומה עם פירות. אומר אם הוא קיבל על כל סנדוויץ' מצווה, אני כבר עוקף אותו עם כל הברוך הוא ברוך שמו והטלית והתפילין, אני מסודר. לא רע, הכל בסדר. וככה המשיך הלאה, המשיכו את היום, ומה אתה עושה? והוא מתפלל ולומד, והוא לא כל כך עושה. אבל מה אומר, אל תדאג, אני עם הסנדוויץ'ים שלי עוקף את כולם. חבל בזמן. ארוחת צהריים, מה אתה אברך? מה אכלת ארוחת צהריים? אורז קצת, תפוחי אדמה. הוא מתחיל לצחוק. מה זה אוכל זה? זה לתרנגולים שלי לא הייתי מביא. מה אני כל יום סטייקים? וכל מיני מנות, ומנה ראשונה, ומנה שנייה, ומנה שלישית, ומנה רביעית, ואם אפשר לעשות 10 מנות, זכר לעשרת המכות, גם טוב. אוכל, אוכל, אומר, הייתי שמן, ברוך השם, אני מסודר. באוכל אני חזק מאוד. והם מחשיבים להברך את האורז מצווה, את התפוחי האדמה מצווה, את האפונה מצווה, את הרוטב מלמעלה מצווה. מה יהיה? אומר, כנראה האבריך הזה, אם הוא היה יודע, הייתי מלמד אותו איך לאכול. הוא היה עכשיו מסודר. אבל, נחכה. נגמר, האבריך הזה, כמה מצוות, בשפע, גדול, מכובד, נכנס לגן עדן. אותו נהג מונית נכנס עם ביטחון. אומר לדיינים, שמה בבית דין של מעלה, בוא אני אקל עליכם. לפי הערכתי, יש לי איזה 2 מיליון כוסות קפה. נס קפה, מגורען, קפה כזה, קפה כזה, כוסותי, סטייקים, פרגיות, כל החלקים של הבהמה אכלתי. חוץ מהפעמון של הכבשה, אכלתי הכל. הכל, תשימו הכל על המשקל. ומה עם ארוחות בוקר מכובדות? לא כמו שהוא אכל. איזה סנדוויץ' קטן עם גבינה. גבינה צהובה וגבינה כזאת וגבינה מלוכה וגבינה אדומה וכל הסוגים שהיה. ואל תשכחו גם, 3-4 חביתות, וביצה קשה, ואת זה, ומתחיל להגיד להם, והם מסתכלים ימינה, שמאלה, תגיד לי, מה אתה חושב, הגעת פה לתוכנית של מאסטר שף? מה אתה מתחיל להגיד לנו מאכלים? אמר להם, רגע, רגע, למה, בגלל שהוא דתי, אתם עושים הפרוטקציות? שמעתי הכל, אמרתם עולם האמת, לא? עולם האמת פה, נכון? שמעתי הכל. ראיתי כמה שמתם לו סנדוויצ'ים, ראיתי כמה שמתם לו שם סטייקים, ראיתי, ראיתי הכל. אמרו לנו, מה אתה רוצה? אמרו לו, מה? אני אכלתי יותר ממנו. אמרו לו, למה אתה לא תבין? תראה. אותו יהודי, אותו אברך, כשהוא קם בבוקר ושתה כוסות קפה, למה הוא שתה את זה? להיות ערני בתפילה. זה מצווה. אתה שתית כוס קפה בשביל מה? להיות ערני בעבודה. עבודה זה לא עבירה. אתה צודק, אבל זה גם לא מצווה כשאתה לא עושה את זה לצורך מצווה. אתה אכלת ארוחות בוקר סתם כי הבטן שלך קרקרה. כי אתה יש לך להביס 90-100 קילו, בלעת, בלעת. הוא אכל כדי שיהיה לו כוח ללמוד תורה, אז זה עוד מצווה. הוא אכל כדי שיהיה לו כוח להתפלל, כדי שיהיה לו כוח לעשות מצוות, אז זה עוד מצווה. כל הסטייקים שאכלת היה סתם, כי בא לך, כי הלכת ברחוב. וואו, איזה ריח, הרבה זמן לא טעמתי את הדבר הזה. נכנסת, קנית. אבל הוא, כשהוא עשה את זה, אמר, הנה, אני אוכל בשר, אני אתחזק. כשבן אדם עושה את אותם פעולות, אותם פעולות, אותו דבר. אתה אוכל סטייקים, הוא אוכל סטייקים.
הוא אוכל פרגיות, אתה אוכל פרגיות, הכל אותו דבר. כשאתה עושה את זה עם טיפה מחשבה, אז הוא מקבל שכר, ואתה לא. מה זה, פרוטקציות, בגלל שהוא חרדי? לא, פשוט. אם אתה עושה את הכל בשביל המצוות, אז כל ההנאות של העולם הזה, הן בעצם ההנאות המותרות והטובות והמועילות. אבל אם אתה עושה את זה בשביל הבטן שלך, אז זה, תנסה לשכנע את הדיינים שם, אם תצליח. אין. אז זה בעצם הדבר. כשבן אדם הולך על פי התורה, אתה רוצה לצאת לטיול, בסדר? תצא לטיול, אין בעיה. על פי התורה, אם זה מקום ראוי, רוצה לראות את הטבע, אמר רבו מעשיך השם, אין בעיה. אבל מה? תגיד, אני הולך לטיול בשביל שיהיה לי כוח, בשביל להשתחרר, בשביל לחשוב, בשביל שיהיה כוח הלאה לקיים את מצוות התורה. אין בעיה. אם זה בארץ ישראל, 400 חדשות בארץ ישראל. אין בעיה. רק מה? נקודת המחשבה. אז יכול להיות בן אדם שהוא כל כך הרבה עושה הנאות בחיים ועוד מקבל עליהם שכר. זה מה שכתוב, רבי חנניה בן הקשה אומר, זה מה שמסיימים ואומרים בסוף כל הרצאה, בסוף כל דרשה. רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך יכבה להם תורה ומצוות. יש אנשים אומרים בונה, זה לא מובן. זה הפוך, עושה לנו 613 בעיות, לא מצוות. זה תרייג בעיות. מה זה? כל דבר מצווה, מצוות, היי, תניח. הקדוש ברוך הוא רצה כל כך לזכות אותך, כל כך לזכות אותך, שמה שאתה לא תעשה, יהיה לך מצווה. משל למה הדבר דומה? אז היה סיפור כזה, באחת מערי רוסיה, היה יהודי אחד, שהוא היה לו עוסק טוב, היה לו בית מחזח. משום מה כל הסיפורים שמספרים על אלה שהיה להם בית מחזח, בית קפה, וקוראים להם מושקה. אבל היה עוד כמה יהודים חוץ ממושקה שם, שהבית מחזח הזה היו מנכסים הרבה גויים, שותים יש, ומשתכרים, ומשתוללים, והיו משלמים בעין טובה. היה לו שכן, ששנא אותו מאוד, שהוא גם היה הכומר. הוא אמר, אני חייב, איך יכול להיות יהודי נהנה מהנוצרים? איך יכול להיות? אני חייב לעצור את זה. כמה שהוא ניסה עלילות, לשכנע את הנוצרים, הנוצרים אומרים לך, חביבי, ישו ישו, אבל עד הבירה, עזוב אותך, תן לנו להשתכר, תן לנו בסדר, אחר כך נתוודא, אין לנו, תן לנו ליהנות. לא, אבל זה עבירה לקנות מיהודי, כל השטויות, שום דבר לא עוזר. שום דבר לא עוזר. הוא החליט לעשות מעשה. אמר, מה נעשה? הפריץ, נזמין אותו לביקור. אני יודע, כשהוא ישתה, טוב, שהוא ישתה כמו שצריך. אחרי שהוא ישתה, הוא ישתכר, ואני אכוון אותו, את הפריץ, לעבר הפתח. מה יהיה? יהיה, מכיוון שהפריץ מאוד שמן, ויחסום את כל הפתח, היהודי לא יוכל לצאת. והפריץ, אחרי שהוא משתכר, לוקח לו לפחות איזה יום, להתעורר מכל מה שהוא שתה. היהודי יהיה תקוע, בטוח. הוא חייב לצאת, יש להם עניין, יש להם תפילות, יש להם שחרית, מנחה ערבית. בטוח שהוא יהיה חייב לצאת. ואז אני אביא מצלמות, אביא אנשים, איך הוא מדלג על הפריץ ודורך עליו. וזה הסוף של היהודי. ככה היה. הגיע הפריץ, הגיע הכומר, השקע את הפריץ, שתו. יותר נכון, השקע את הפריץ, הוא שתה. ואז בא לקחת את הפריץ, הפריץ עושה 4-5 פסיעות, הגיע לדלת, נפל כמו איזה פגרמנט, וזהו, התוכנית אצלך. עכשיו רק צריך לחכות שהיהודי ייגמר לו הסבלנות, שיהיה לו מניין, והוא צריך לצאת לדרך. ובאמת ככה היה, אחרי 20 דקות, היהודי מתארגן, בא לצאת, הר, אי אפשר לעבור שם. מנסה מפה, מנסה משם, לא מצליח. מה קורה? בינתיים שקיעה, מנחה. סוף לא היה לו ברירה, עלה על הבטן, טרמפולינה, פח, ועבר, יצא. הרגע הזה הוא חלקה, מצלמות, עיתונאים, הכל בסדר, עדים. אחרי 24 שעות הפריץ קם, חזר לארמון שלו, מקבל את כל החומר, מתועד, הכל מצולם, הכל טוב, הנה, זה מה שעשה לך יהודי. כזה דבר, בן מוות, קרא ליהודי. אמר לו, איך היה עשת, איך ביזית אותי, איך עשית לי כך וכך. אמר ליהודי, תראה, כמה שניסיתי לא לדרוך, לא הצלחתי. ניסיתי מפה, ניסיתי משם, ניסיתי... אתה יכול להביא עדים שיראו כמה ניסיתי. כל מה שניסיתי לא הצלחתי. על הברירה, דרכתי. אז זה מה שכתוב אצל רבי חנניה בן הקשה אומר. הקדוש ברוך הוא רצה לזכות את ישראל. מה שאתה לא תעשה, בסוף תדרוך על איזה מצווה. תעשה משהו, אין, תנסה מפה, אפילו אם תתחמק. תתחמק, תעשה זה. הקדוש ברוך הוא רוצה לזכות אותך. הגמרא בסוף חגיגה אומרת שאפילו פושעי ישראל מלאים מצוות כמו רימון. איך יכול להיות? יש כמה ימים בשנה שיש מצווה לאכול. שבת יש מצווה לאכול, חגים, כל האוכל בתשיעי, בתת בתשרי,
כאילו צם תשיעי ועשירי, הם מקיימים את המצוות האלה בהידור. הם אוכלים, בסדר, יש להם מצוות מכאן, מצוות משם. אז הקדוש ברוך הוא כל כך רוצה לזכות את ישראל, אז הוא מרבה לנו תורה ומצוות. הוא מוסיף עוד ועוד ועוד ועוד, מוסיף, מוסיף, מוסיף. 613 מצוות, מה שאתה לא תעשה, יהיה לך. אז בעצם אנחנו נמצאנו למדים בדבר הזה, מה זה קדושת החיים, מה המשמעות של החיים, ואיך אפשר ליהנות בחיים, ולא רק ליהנות, לשמוח בחיים, ולהרחיב את כל הדברים שבן אדם רוצה בחיים, ולקבל אותם ברמה כזאת, ועוד לקבל עליהם שכר. זה הדבר הטוב והגדול ביותר. מכאן והלאה, שאלות ותשובות, מה שאתם רוצים. תודה רבה. לא חייב על הנושא הזה, כל נושא שיש, בעזרת השם, את אשר אשים השם בפי, אותו יש מה לדבר. איך קוראים לרב? אפרים כחלון. יש עוד כמה שיעורים, יש לנו שיעורים ברוך השם הרבה, אם זה ביוטיוב, אם זה בפייסבוק, יש הרבה שיעורים בעזרת השם של כל מיני נושאים, אם זה סיפורי צדיקים, אם זה מחשבות לחיים, ברוך השם. אז כל מי שרוצה הלאה להפיץ ולהיות מזכה רבים, כשאתה מעתיק איזה לינק ואתה מפרסם הלאה, זה אשרי עם ישראל. לפעמים בן אדם אומר, מה? יש לך משהו להגיד על שובבים? שובבים. בואו נגיד כמה דברים על ימי השובבים. יש גם אחד שרוצה, הוא כתוב פה, ארז בן תקווה, בריאות. אמן. ארז בן תקווה, של הרפואה שלמה, בעזרת השם. אז לפני שנגיד על ימי השובבים, נגיד משהו על הנושא הזה. כשבן אדם רוצה בריאות הגוף, הוא חייב לרפות את הנפש. ונפש מרפים רק על ידי תורה. רק על ידי תורה, רק על ידי מצוות. כי כשבן אדם לא עושה מצוות, אז הנשמה, הנפשיות פנימה, היא מרגישה מצוקה, מרגישה חיסרון. והיא משדרת את זה החוצה. כשבן אדם עושה מצוות, שומר תורה ומצוות, אז הנפש מתמלט, ובמילא גם הגוף מתרפא. עכשיו, לגבי ימי השובבים. ימי השובבים זה בפרשה הקרובה שאנחנו נקרא בשבת, שזה שמות ויראה בו בשלח יתרו משפטים, תרומה תצווה. זה קבוצה של כמה שבועות, שהימים האלה כביכול תקנו אותם שהם יהיו ימים שמסוגלים לכפרת עוונות, שיהיו ימים מסוגלים יותר להתעוררות, אפילו שכל השנה מסוגלת. יש ימים חושבים שרק אלול זה חודש של תשובה. מגיע אלול, לא רק עכשיו אפשר לחזור בתשובה. כל השנה. מצוות התשובה זה אחד מ-613 מצוות. לחזור בתשובה זה מצווה. זה דבר מופלא. תחשבו, יש בן אדם, יש לו חוב לבנק. כמה החוב של הבנק? אתה מסתכל בחוב שלו, אתה חושב זה מספר טלפון. חוב ארוך. הרבה כסף הוא חייב לבנק. מתקשר אליו מנהל הבנק, אומר לו, תקשיב, אם אתה תבוא, תבקש סליחה על זה שנכנסת לחוב, קודם כל החוב הזה נהפך לך לפלוס. במקום מינוס נהיה לך פלוס. ואתה עוד מקבל על עצם זה שבאת לבקש סליחה עוד כסף. זה בדיוק מה שקורה במצוות התשובה. כשבן אדם בא, אם אדם חוזר בתשובה מאהבה, כל הזדונות נהפכים לו לזכויות, ועוד מקבל מצווה, מצוות התשובה. איזה דבר מופלא, זה על אותו משקל שאמרנו, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. חזרת בתשובה, יש לך עוד מצווה, וגם הזדונות שעשית נהפכו לזכויות כשבן אדם עושה את זה מאהבה. אז התקופה הזאת של ימי השובבים, זה ימים שמסוגלים יותר, שתיקנו החכמים בדורות האחרונים, לתיקון, אם זה תיקון של עוונות, אם זה של פגם הברית, אם זה של שאר פגמים, צומות וסיגופים, יש כאלה שעושים בדבר הזה. אבל יש מדרש שאומר שהדרך תשובה הכי טובה, הכי טובה, זה שאם בן אדם היה לומד עד היום דף אחד, ילמד שתי דפים. אם אדם היה לומד שעה אחת תורה, ילמד שעתיים. כשבן אדם מרבה תורה, אז הוא מרבה חיים. הוא מרבה תורה, הוא מרבה בעצם גם את הזכויות שלו, וזה בעצם גורם להחליש את כוחות התאומה, שכל הזמן מנסים להכשיל אותו. אז במילא, אם יש בן אדם, מה עדיף? שאני אצום יום שלם מהבוקר עד הערב, או שאני אשב וילמד עוד שעה תורה היום? שעה תורה זה כפול כמה וכמה. אפילו אם נגיד שצום אחד, צום אחד זה מצווה, אבל תורה כמה וכמה מצוות. כדי שנבין מה זה מצווה אחת לעומת צום, אשתו של הגאון מווילנה הייתה צדיקה גדולה. הייתה צמה תענית הפסקה. אתם יודעים מה זה תענית הפסקה? ממוצאי שבת, איך שהוא יוצא שבת, עד יום שישי. בלי לאכול בלילה, כן? לא לאכול סטייקים בלילה אצל הערבים. לפי המסיבות שלהם, אתה יודע כמה צומות יש. אוכלים גם ביום בעצניה וגם בלילה כחוגגים. אבל
ממוצאי שבת, איך שבת זה שבת? אבל מה היה לבעיה עם סעודת מלווה מלכה, סעודה רביעית? כי הרי איך שבת זה שבת? אז כבר לא יכולה לאכול סעודה רביעית. אז אמרה את מי נשאל? נשאל את בעלה. בעלה אמר לה, תקשיבי, אלפי צומות שתצומי, תענית הפסקה, לא שווים אם פעם אחת תפסידי סעודת מלווה מלכה. וואו, איך יכול להיות? מלווה מלכה זה דרבנן, זה בסדר. לא משהו כזה, זה לא תורה מסיני. זה לא משהו שנראה לך כל כך גדול. שולחן אורך כותב, יערוך שולחנו, אפילו בשביל כזית שיכבד את השבת וכו', אבל לומר הגאון, כל הצומות שתעשי, תענית הפסקה משבוע, משבוע לשבוע, מימוץ השבוע לא שווים. זה מצווה אחת. זה מצווה אחת של מלווה מלכה. קל וחומר בן בנו של קל וחומר, שמצווה תלמוד תורה שהיא שקולה כנגד כל המצוות. תלמוד תורה כנגד כולם. כל מצווה אחת בתורה שקולה כנגד 613 מצוות. אז כמה זה תיקון. לכן בימים האלה צריך יותר להרבות תורה. וזה משמיים יצא שההתחלה של הסדרה של השיעורים האלה יהיה בכניסה של השבועות האלה, שעל ידי זה בן אדם ירבה תורה. בן אדם ירבה תורה, יזכה את הרבים, יגרום לעוד אנשים לבוא. זה בעצם זכות גדולה ועצומה, וזה התיקון על כמעט על כל האבונות, על כל האבונות. התורה בעצם היא תיקון לכל האבונות. והימים האלה נקראים ימי השובבים, על שם הכתוב שוב ובנים שובבים. כביכול עם ישראל לפעמים עושים שטויות, שובבים. הכתוב קורא להם שובבים, כביכול לא בכוונה, לא במה, לא במרד, לא בשביל להכיס את הקדוש ברוך הוא, אלא שובבות, ככה, כמו ילדים. אז שוב ובנים שובבים. אז הימים הללו נקראים ימי השובבים, שהם ימים יותר מסוגלים לתקן, ימים שמסוגלים לכפרה, והדרך הטובה ביותר, כמו שאמרנו, זה להגדיל תורה ולהאדירה. יש לכם עוד שאלות, עוד נושאים? אז בעזרת השם, אנחנו נשמח לראות אתכם בשיעורים הבאים. תביאו עוד ועוד, תהיו בקשר עם גבי, בעזרת השם. תביאו עוד ועוד אנשים שנזכה לזכות את הרבים, ושכל משאלות לבכם יתקיימו לטובה, בעזרת השם, כל האלו שעשו את השיעור, ואלו שצפו, ואלו שימשיכו להפיץ הלאה והלאה, ונזכה בעזרת השם כולנו לגאלה השלמה, יחד עם כל עם ישראל, שלא יהיה חלילה כאלה שיצאו מחוץ, באופן שלם, בבשורות טובות, אמן ואמן. אמן.